רק אנחנו יודעים שזה מכונת זמן. אנחנו חייבים לעשות משהו. מה את רוצה שנעשה בדיוק? לא יודעת. נלך, נחפש את מני ומורדי, ונמצא את המכונה. אנחנו צריכים ללמוד את המשנה, ואז לפצח איך היא קשורה לריב שהיה בחנות. ואז אנחנו צריכים לפתור את הסכסוך. אבל אנחנו נעשה קצת בלגן לפני כן ונרוויח כמה ג'ובות על הדרך. מה הם עושים שם? זה נראה כאילו הם לומדים משנה. אני לא מאמינה. אתה חושב שהם קלטו איך זה עובד? טוב, לא נראה לי שהם ילמדו משנה סתם ככה. יואו, נועם, אנחנו חייבים לעצור אותם. כן. לא, כן, אני מבינה, אני באמת נורא מצטערת. כן, טוב, להתראות. זה היה עמוס. לא יודעים מי זה, אבל איכשהו זה כנראה קשור לאסה. אסה, זה איך נדבק אלינו כמו דיבוק. עמוס היה מאוד עצבני. איכשהו אם זה יגיע לתקשורת, זה יהיה מאוד בעייתי. רק זה חסר לנו, בלגן עם התקשורת. לא מבינה איך הגענו למצב הזה. גם גנבו את המכונה עם החלק, גם המטבח, תראה מה זה, השאיר אותנו באמצע השיפוץ. אנחנו אנשים אחראים, לא? איך זה יכול להיות? זה מה שחשבנו. זה אסה. תעני, תראי מה רוצה. הלו. שלום. שלום. רחל? מדבר פה אסה כספי. כן, מה אתה רוצה? אני רואה שתפסתי אותך במצב רוח תוקפני. אסה, מה אתה רוצה? שמעתי על התקליט שלכם. את ובעלך עושים עבודה נפלאה. תודה רבה. מה אתה רוצה? תראי, חשבתי, אולי אני יכול לקפוץ אליכם, לשוחח בנושא. לקפוץ אלינו? אם זה לא מפריע, מאוד מעניינת אותי התגלית שלכם. תשמע, אנחנו בתקופה מאוד לחוצה, זה ממש לא זמן מתאים עכשיו. רק כמה דקות. לדבר עם אנשים מקצועיים כמוכם, זכות גדולה. טוב, תן לי לבדוק ואני אחזור אליך, טוב? חבר'ה, רצים למשנה? מוכנים? אנחנו בא במציע. פרק ט', משנה י"ב בחלק הראשון. מי מוכן לקרוא? אני. בבקשה. 1 שכר אדם, ו1 שכר בהמה, ו1 שכר כלים. יש בו משום, ביומו תיתן שכרו, ויש בו משום, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. מתי? בזמן של דברו. לא דברו, אינו עובר עליו. עמך הוא אצל חנווני, או אצל שולחני. אינו עובר עליו. המשנה אומרת לנו שיש מקרים שעוברים בהם על הלנת שכר, שלא שילמו בזמן את השכר, והיא אומרת 3 מקרים. מה המקרה הראשון? שכר אדם. אדם, הכוונה לפועל. כלומר, אם אתה שכרת פועל, אתה צריך לשלם לו בזמן את המשכורת. מה המקרה השני? שכר בהמה. בהמה מקבלת שכר? הכוונה כמובן לשכר שצריך לשלם לבעל הבהמה על השכרת הבהמה. אם שכרת בהמה ואתה לא משלם בזמן את השכירות, גם כאן אתה עובר על איסור, על האיסור של בעל תלין שלא שילמת לפועל בזמן. מה המקרה השלישי? שכר כלים. עוברים על האיסור, גם אם לא משלמים בזמן, על השכרה של כלים, למשל שכירות רכב, שכירות כלי עבודה, צריך לשלם בזמן. ואם אתה לא משלם בזמן, אתה עובר גם כאן על איסור. טוב, אני מודיעה לו שזה לא אפשרי ואני מדווחת לעמוס, כן? רגע. מה? אולי בכל זאת תזמיני אותו לפה? לפה? כן, ננסה להבין מה הוא באמת יודע.
ככה הוא גם לא יחשוד בנו שאנחנו חושדים בו. ננסה אנחנו להבין מה הוא זומם. קשרי לעמוס, שיזמין מעקב. אני באמת מקווה שאנחנו לא מסתבכים יותר. בעזרת השם נעשה ונצליח. יאללה, תתקשרי לעמוס, נגמור עם זה כמה שיותר מהר. שימו לב, המשנה מוסיפה עוד תנאי לכל המקרים. מתי? בזמן שתבעו, לא תבעו, אינו עובר עליו. המשנה קובעת שרק כאשר הפועל, או בעל החמור או בעל הכלים, רק כאשר דרשו את השכר שלהם, רק אז עוברים על הלנת שכר. אם הפועל לא דרש את השכר, בעל הבית לא עובר על איסור הלנת שכר. אבל לבעל הבית יש מצווה לשלם לפועל בזמן. יכול להיות שהפועל לא ביקש כי הוא התבייש? שאלה מצוינת. בפסוק שבו מלמדים אותנו על הלנת שכר כתוב, ביומו תיתן שכרו, ולא תבוא עליו השמש כי עני הוא, ואליו הוא נושא את נפשו. זאת אומרת, אליו הוא נושא את נפשו, הוא ממש זקוק לכסף, הוא צריך אותו מאוד. אם הוא מבקש את הכסף, אתה חייב לתת לו. אבל אם הוא לא מבקש, זה מראה שהוא לא כל כך צריך אותו, אולי יש כאן איזה מחילה, ואז אתה לא עובר על איסור כשאתה לא משלם לו בזמן. אז אם הפועל לא תובע את הכסף, בעל הבית לא צריך לשלם לו? כמובן שבעל הבית צריך לשלם. השאלה היא רק מתי הוא צריך לשלם. אם הוא תובע את הכסף, אם הפועל דורש את הכסף, הוא חייב לשלם לו באותו יום, באותו לילה, כמו שלמדנו. אם הוא לא דורש את הכסף, אז הוא לא יעבור על איסור בל תלין, גם אם הוא משלם לו מאוחר יותר. כמובן שטוב וראוי לשלם תמיד בזמן, גם אם הוא לא דורש את הכסף. שמע, אני לפני שאני סוגר עבודה, סוגר בדיוק מתי משלמים לי, ככה לא נכנס לכל הבעיות האלה. כאשר יש הסכם, מתי צריך לשלם, אז משלמים לפי ההסכם, וזה מה שאנחנו עושים בימינו. יש הסכמים, משלמים משכורת בסוף חודש, בתאריך מסוים, ואז כולם יודעים מתי משלמים, וצריך להקפיד ולשלם בזמן, ולא להיכנס לכל מיני ספקות וחששות של איסורים, אלא לעשות הסכם ולעמוד בהסכם ולשלם בזמן. יפה מאוד, ממש קלטת לדעתו. מה, אתה אל תראה אותי ככה, אני עוד... מאז שהייתי ילד הייתי קולע לדעתם של אנשים. נועם, אנחנו חייבים לקחת מהם את המכונה, מה עושים? לא יודע, ולא נראה לי שהם יוותרו עליה כל כך בקלות. מה המקרה הבא במשנה? אמך הוא אצל החנווני או אצל השולחני. מה זה אומר? חנווני זה מוכר במכולת, לא? נכון מאוד. חנווני זה מוכר במכולת, המילה המחאו זה כמו המחאה. זאת אומרת, במקום כסף, הוא אמר לו, אני אתן לך תשלום בהמחאה. הוא נתן לו כמו איזה מכתב, והוא אמר לבעל המכולת, תיתן לו קוטג', תיתן לו עגבניות, מלפפונים, תיתן לו כל מיני דברים בשווי של העבודה שלו. או אצל שולחני. מה זה שולחני? שולחני זה מישהו שפורט כספים. נכון מאוד. זאת אומרת שמדובר במקרה שבעל הבית, במקום לתת כסף, הוא נותן איזו המחאה כזאת, איזה שטר, ועם השטר הזה יכול הפועל ללכת לאותו שולחני, לתת לו את השטר ולקבל כסף. זה ממש כמו צ'ק בימינו, שלוקחים את הכסף מהבנק. נכון מאוד. ומה הדין במקרים האלה? אינו עובר עליו. זה אומר שהוא לא עובר על האיסור של בל תלין, נכון? בדיוק. המשנה קובעת שלמעשה לא חייבים לשלם בכסף, במזומן. אם אתה נותן למישהו שטר כזה שיכול ללכת למכולת, לקחת מוצרים, או אתה נותן לו צ'ק, או דברים אחרים שאיתם הוא יכול לקבל את שווי הכסף, גם הדבר הזה נקרא תשלום, ואתה לא עובר בבל תלין. כמובן שבכל מציאות לא יכול להיות שהיום אתה תבוא לפועל, תגיד לו, אני לא נותן לך כסף, אתה תיקח אוכל מהמכולת. במציאות שלהם זה היה אותו דבר, לקחת אוכל מהמכולת, אבל לתת צ'ק, גם היום זה מקובל. אתה לא חייב לתת לפועל כסף מזומן, אתה יכול לתת לו צ'ק או בדרך אחרת, ואז אתה קיימת את המצווה ולא עברת על איסור בל תלין. עכשיו, מורדי, אנחנו צריכים להבין איך המשנה קשורה לריב שהיה בחנות. אולי
אולי הוא רצה לשלם לנו בצ'ק. יכול להיות. אבל איך זה קשור? לא יודע, הרב דיבר על צ'ק משהו. תרכז, מורדי. תרכז. רגע, עליתי פה על משהו. ההוא, החצוף שנכנס לחנות והתחיל לצעוק על כולם ועל המוכר, הוא אמר לו למוכר שהוא לא שילם לו בזמן, נכון? כן, כן. יפה, אבל המוכר אמר שכשהוא בא לקחת את השואב, החצוף הזה, הוא בכלל לא ביקש כסף. מה זה מזכיר לך? מזכיר לי שבגיל 16 עבדתי בפיצריה. ואז נגמרה המשמרת, ובדיוק עבדתי לצאת בפיצריה. מורדי, מה זה מזכיר לך במשנה? במשנה. לוט ואור. לוט ואור. לא, הרי למדנו שם בשיעור שאם הפועל לא ביקש מהמעסיק כסף עד סוף היום, המעסיק לא חייב לשלם לו עד סוף היום. גדול, בני! הוא בעצם לא אמר לו בכלל שהוא רוצה את הכסף, אז הוא בכלל לא חייב לשלם לו. בדיוק, איך הרב אמר את זה שם, שהוא לא עבר על מצוות לא תלין. המשנה הותאמה בהצלחה. מה הם שמחים כל כך? יש מצב הצליחו להתאים את המשנה. את מבינה מה זה אומר? לקרונו, 5 שניות לשיגור. אני לא מאמין. הם אשכרה הצליחו להפעיל את המכונה. מטורף! לך תדע מי מסובב שהם לא הלכו אליו. אני לא רוצה לחשוב על זה. איזה מגניב זה כל החזרה בזמן הזה. מתי אתה חושב שחזרנו? 3 דקות לפתרון הסכסוך. לא יודע. כמו שזה נראה, חזרנו כמה ימים אחורה, בדיוק לרגע שהוא מביא לו את השואב. כמה ימים אחורה? וואלה, אני מרגיש יותר צעיר באמת. עוז, אתה הצלת אותי, אני אומר לך. העובד שלי נתן את השואב לאיזה 2 ליצנים, הרסו את המכונה. אני אומר לך, ויש לי מחר, אני צריך להזכיר לך את השואב. בכיף, אחי. אז תחזיר את השואב עוד יומיים, כן? כן. עכשיו תגיד, מה לגבי תשלום? עזוב, תשלום. אני סומך עליך ב100%. העיקר שתהנה. הם אומרים לנחות כאן עוד איזה פחות מ3 דקות. טוב, אז מה עושים? יש לי רעיון. עוז, אתה מלך. תודה רבה, אחי. בכיף. נהיה בקשר. אוקיי, התוכנית היא כזו, מורדי. אני הולך לדבר עם מנהל החנות, ואתה, לך אחרי העוז הזה, תגיד לו שאם יש בעיה עם התשלום, שיפנה אלינו. הבנת אותי? תן לו את הכרטיס ביקור הזה. אוקיי. ביד. הבנת? אני הולך למוכר, אתה לעוז. הפוך. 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 אוקיי. נותרה דקה לפתרון הסכסוך. אוקיי, מורדי, אין לנו הרבה זמן. בוא. שלום. שלום וברכה, איך אני יכול לעזור? שלום, תקשיב רגע, שמע לי, אחי. הבחור הזה, עוז, הוא אולי נראה נחמד, אבל תאמין לי, לא כדאי לך לסמוך עליו בכל העניין הזה של התשלום. מאיפה אתה יודע? יש לי מקורות. בכל מקרה, אם תהיה בעיה, אתה יכול להתקשר אלינו, אנחנו יודעים לטפל במקרים כאלה. באופן חוקי כמובן. מני ומורדי בעיה לכל פתרון. אתה מורדי. אני מני. מורדי זה השותף שלי והוא מחכה לי בחוץ, אז אני חייב ללכת. אל תשכח, אם תהיה בעיה, תתקשר. הם כבר היו צריכים לחזור. מוזר. וואי, רק שהם לא נתקעו שם. דווקא, את האמת זה רעיון לא כזה רע. אביגיל, אנחנו חייבים את המכונה הזאת. בסדר. הסכסוך מוחמר, אין אפשרות לשיגור. אין אפשרות לשיגור. זה אומר שאי אפשר לשגר אותנו חזרה להווה. זה אומר שאנחנו תקועים פה בעבר?
מה? רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת